מצוות צדיקי בספר החינוך, מצוות בניין בית התפילה. אני רוצה כאן לדבר על שני דברים. אומנם זה מתחיל מהטור. כתוב, ראוי לכל ירי שמיים להיות מיצר ומחד על החורבן. על איזה חורבן הוא מדבר? חורבן בית המקדש ופיזור היהודים בגולה. והנה אנחנו רואים שהשבועה של גולי בבל הייתה עם משכחך ירושלים, לא כתוב עם משכחך בית המקדש, עם משכחך ירושלים. גם אנחנו אומרים שבלי ציון ולבלי ירושלים, והגמרא אומרת במסכת תענית, כל המתאבל על ירושלים זה חבר על שמחתה. הטור מדבר על בית המקדש, ואנחנו רואים תמיד מדגישים את ירושלים. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, לכאורה, למה צריך להתאבל על בית המקדש? הרי כתוב בהלכה שמקריבים אפילו אין בית והמקום נשאר קדוש. אנחנו פוסקים להלכה שגם בלי בית המקום הוא כבית המקדש, אפשר להשתמש בו כבית המקדש. מקריבים אף פעם שאין בית, המקום קדוש. אז פה אני רוצה לדבר. אתה צריך לסבר. בסדר, זה נכון, אבל המקום. בלי בית גם כן, אנחנו יכולים לבנות מזבח. אפשר לבנות מזבח לבד, בלי בית. בלי הבית, אנחנו יכולים לבנות מזבח גם בלי הבית. הרמב"ם פוסק להלכה, קדושה ראשונה קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, ולכן המקום קדוש. אני רוצה לדבר על המקום ועל הבית. יש כאן שני עניינים שלא דיברנו אותם אף פעם, לא חידשנו את הזמן. יש שני עניינים, יש בית ויש מקום. פה אנחנו רואים מצד בגלל הבחירה, זה היה כבר איפה? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איפה זה היה? היה במדבר, במדבר המשכן הלך יחד איתם. זה היה בית בלי מקום. אנחנו רואים שיש חשיבות גדולה לבית גם בלי מקום. בית המקדש הוא מבנה. המשכן הוא מבנה בלבד, בלי מקום. בבית המקדש יש שני דברים, יש שם מבנה ויש שם מקום. רואים שגם בלי קדושת המקום, קדושת המבנה גם היא מספיקה להשראת השכינה. וזה אנחנו ננסה להבין כאן. לכן זה לא פלא, אף פי שאנו אפשר להקריב קורבנות גם היום. אם אנחנו נבנה מזבח, על מקום מזבח, אפשר להקריב קורבנות היום. ככה היה גם בית שני. בית שני היה רק קלעים, וילונות היו, לא היה בית. הקריב את הקורבנות בהתחלה, עד שבנו את בית המקדש לקח זמן. אבל 18 שנה הקריבו קורבנות רק על המקום. במקביל, היו קורבנות ובנו? היו קורבנות על המזבח, כן. כאילו בית המקדש קיים, כקדושה ראשונה, עשו קלעים. כוונה רק מילון בגלל צניעות. לא, זה לא היה מבנה בית, זה היה אוהל. זה לא מבנה, אלא רק אוהל כדי לחסות את המקום, שזה לא יהיה סתם חשוף לעיני כל חי. אלא שזה יהיה בצנעה, היה קלעים. אז זאת אומרת, אנחנו היום נדבר על זה קצת, שיש מקום ויש מבנה. על זה אני רוצה קצת לדבר, על המבנה ועל המקום. כי אף פעם לא חשבתי מספיק שיש כאן עניין חשוב, למה אני מסתכל. הוא אומר לי, חורבן בית המקדש, הרי בית המקדש לכאורה זה מבנה. והמקום הוא ראוי גם כן לקורבנות. אז רואים מכאן שאנחנו צריכים להתפלל על המבנה כשל עצמו גם כן, ולעתיד לבוא יהיה עניין גדול של המבנה. זה אנחנו נתחיל לבנות אותו, ובסופו של דבר ירד משמיים מבנה לפי הפשרה שרוצים לעשות בין הסתירות. מקום אחד כתוב שאנחנו נבנה, מקום אחד כתוב שירד מן השמיים. זאת אומרת, אנחנו נתחיל לבנות את המבנה ואחר כך זה יבוא. על המבנה אני רוצה לדבר גם כן, על הבניין. אנחנו רואים במבנה יש אבנים גדולות מאוד, בכותל. אנחנו משתובבים איך הביאו אותם. אמנם זה הכותל של הר הבית ולא הכותל של המקדש. אבל בכל זאת אנחנו משתובבים על האבנים הגדולות. אנחנו צריכים לדעת ש... זה רק שורות עליונות. השורות התחתונות הן מתחת לאדמה, נכון? אם היית במנהרות הכותל, היית רואה שם את האבנים הגדולות, תודה. האבנים הגדולות שם. אני שמעתי שזה 14 מטר מעל פני השטח, ויש עוד 17 מטר. יש שם השטח.
רגע על הרעיון של הדברים. הגמרא אומרת שהכל היו מסייעים בידי הבונים. זאת אומרת, זה לא צורה טבעית. הבנייה הייתה בנייה לא טבעית. על המנורה כתוב, תעשה המנורה. משה היה מתקשה, אמר לה, קדוש ברוך הוא, זרוק את המנורה לתוך האש ותצא. אכן תעשה מעליה, אומר רש"י, שמשה התקשה איך לעשות אותה. כי בדיוק עיקר זהב. אז אמר לה, קדוש ברוך הוא, שים אותה בעלה, ואז יהיה המנורה תצא מעליה. זה דבר אחד. דבר שני, כתוב שהמשכן, להרים את המשכן גם אי אפשר היום. תיקחו בחשבון כל קרש, זה כמה עולה, כמה טונות, אני לא יודע בדיוק כמה נעשה חשבון. 5 מטר על 3/4 מטר עובי. 3/4 ו-500 ארבע אורך. 5 מטר ארבע אורך, כל קרש. שלושת רבעי מטר. 6.5 מטר. זה עצים כבדים מאוד, אי אפשר היה להרים אותם. מי? משה הרים אותם, הקדוש ברוך הוא עזר לו להרים אותם, ואחר כך כבר אפשר היה להרים אותם גם אחרים. הלוויים עשו את זה. הלוויים עשו את זה. אחרי כשמשה עשה, לפני כן לא, לכן הביאו את זה למשה שלא יכלו להקים את זה. באופן טבעי קשה מאוד להקים את זה. לפרק ולהרים כל פעם. אלא גם אהרון, כתוב שהיה נושא את נושאיו. לסחוב אהרון כזה זה די כבד. 4 אנשים מתקשים לסחוב אהרון כזה. זה מזהב. זהב זה מתכת מאוד כבדה. זהב בפנים, זהב בחוץ. זה לא פשוט. וגם הכלובים, הכל היה גם הכלובים, הכל היה מאוד קלט. אלא מה? זאת אומרת, אנחנו כאן רואים את העניין הזה של סייעתא דשמיא. אחד שכתב יחד איתי את הספר שלי, הוא רצה לטעון שהמבנה זה כאילו התערותא דלילא, הקרקע זה התערותא דלתתא. אני לא יודע אם אני אסכים איתו, אני יודע גם לנתח את זה, נראה אם אנחנו נקבל את ההנחה הזאת. למה? כי גם למטה היינו צריכים לעשות משהו, לקנות את השטח. קנינו את המקום. חזרנו, אומרים, זה אחד מהשלוש מקומות שאי אפשר, לשלושה מקומות שאי אפשר לומר לנו שגזולים היום. מערת המכפלה, קבר יוסף והר הבית. היינו צריכים לקנות את זה. אנחנו עוד מעט נעשה חשבון. כמה דברים נעשה חשבון, אבל קודם כל... איפה קבר יוסף? בשכם. אז יש לנו כאן בית, יש לנו מקום. לנו היום מתפללים על המבנה, המקום ישנה, המקום קדוש. אנחנו צריכים את המבנה. לכן אסור לעלות להר הבית בטומאה גם היום. כי המקום הוא קדוש, המקום הוא... יש לנו את הדין מקום. זה דבר אחד, והמבנה זה דבר שני, כי המשכן זה הוכחה ברורה שיש מבנה בלי בית, בלי מקום. המבנה הוא חשוב מאוד גם כן. כתוב ברמב"ן שהמבנה הוא מסמל לנו את כל מיני סודות עליונים. המבנה. זאת אומרת, כאילו, המבנה עצמו מלמד אותנו המון דברים חשובים, לכן המבנה גם כן חשוב מאוד. אז אנחנו מתפללים כרגע על המבנה שיעזור לנו. אין לנו מבנה, אבל אנחנו מתפללים עליו. זה דבר אחד. לכן, עכשיו השאלה שלי זה גם ירושלים. למה? הגמרא מדגישה תמיד את ירושלים, ומדוע הטור מדגיש את בית המקדש. נכון שההשלמה של ירושלים, תן רגע את התנ"ך שם. אני אראה לכם שני קטעים. הנבואה של... ישעיהו על בניין המקדש, אז הבית השני, על הבית השני, מה שישעיהו מתנבא על הבית השני. ישעיהו פרק מ"ד, הוא מתנבא על הבית השני. מ"ד. מ"ד. הוא אומר ככה, כה אמר השם גואלך ויוצרך מבטן, אנוכי השם עושה כל, נוטה שמיים לבדי רקץ מאיתים. מקים דבר עבדו ועצת מלאכה וישים. האומר לירושלים תושב ולערי יהודה תיבננה וחובותיה קומם.
אומר לסולח הרבי לבבל שתתייבש ולהותייך ראש. אומר לכורש רואי וכל חפצי ישלים, ולאמור לירושלים תיבנה והיכל תיווסד. אומר, אתם שומעים לב מה שכתוב, אומר לירושלים תיבנה והיכל תיווסד. ירושלים והמקדש, זה עניין אחד. עכשיו, עוד הפעם, אני מקווה שיהיה כאן את הסוף. לא, זה נמצא כבר. זה נמצא רק בכתובים. מה הייתה הצהרת כורש? תבנו את בית המקדש אשר בירושלים. זה עיקר הדגשה. תבנו את בית המקדש. אנחנו, השאלה שלי, אז גם ירושלים, וזה גם יסביר לנו היום, איך אנחנו מתאבלים על ירושלים. ירושלים היום יותר גדולה מאי פעם שהייתה. אף פעם בהיסטוריה לא הייתה כבר גדולה, יותר גדולה מפריז היום. זה פוליטי. הפוליטי, אנחנו, יש כאן ישיבות שלא היה אף פעם. זה לא פוליטי, זה עובדה. גם הסכנים וסכנות, אנחנו נדבר על זה בירושלים. גם רכבת וכבר. יש סכנים וסכנות וילדים וילדות. למה הפסוק מדגיש סכנים וסכנות וילדים וילדות? סכנים וסכנות זה מסמל את האתמול. ילדים וילדות מסמל את המחר. אנחנו צריכים לדעת שבית המקדש מסמל גם את האתמול וגם את המחר. בית המקדש, יש אבן השתייה שממנה נושא את העולם. איפה לקחו את האפר, דיברו את האדם הראשון מתחת המזבח. זה התחלה. איפה היה הסוף? והוא היה באחרית הימים. היה אחרית הימים זה עוד פעם בית המקדש. כתוב בישעיהו פרק ב', והיה באחרית הימים נפל בבית השם לראש הערים ונישא מגבעות ונערו אליו כל הגויים ונקרא לכם את הלשון. והיה באחרית הימים, נכון יער בית השם, בראש הערים נישא מגבעות ונערו אליו כל הגויים. והלכו עמים רבים, אמרו לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוקי יעקב. אל הר השם, אל בית אלוקי יעקב, יורד מדרכיו ונחל ברכותיו, כי מציון תצא תורה על הר השם ירושלים. כתוב שלעתיד לבוא יהיה בית המקדש בראש הערים, וכל העולם יבואו אליו, כי מציון תצא תורה על הר השם ירושלים. כבר היום. העמים יבואו לירושלים. היום כבר אנחנו רואים את זה חלק גדול של הדברים. הישיבות בעולם זה בארץ בירושלים. אמנם תגידי זה לא ירושלים, זה פרברי ירושלים, זה שכונת, אבל היום זה מחובר הכל יחד. הלכות עירובין, הכל נקרא עיר אחת. הלכות פורים, הכל עיר אחת. אנחנו קוראים לזה עיר אחת. זאת אומרת, ירושלים של היום היא גדולה שלא הייתה כמוה. איך אמר הנביא? בלי חר, בלי בית המקדש, ירושלים זה לא ירושלים. זה כעס כזאת, זה צריך לומר שירושלים בלי בית המקדש, על זה אני רוצה להסביר. אני רוצה לומר לכם רק את הנבואה של... אפילו שיש רכבת הקלה, זה לא זה. מה? אפילו שיש רכבת הקלה. לא, אני לא מדבר על רכבת הקלה, אני מדבר על הזקנים וזקנות ועל הישיבות. נדבר, כאן יש ישיבות שלא היה אף פעם, מאז החורבן בוודאי לא היה דבר כזה. וזקנים וזקנות, מספר היהודים בירושלים, עולה כנראה מספר היהודים שהיה בזמן הלילה. כל היהודים לבד בלי הרבים. כתוב בסריה, זה כתוב בסריה, דבר נפלא, זה לא פשוט, זה כתוב על מה שקרה. ויישא עיניי, ויישא עיניי, ואין איש בידו חבל מידה, ואמר, אנה אתה הולך? ואמר אליי, למד את ירושלים, לראות כמה רוחבה וכמה אורכה. והנה מלאך הדובר ויוצא, מלאך אחרי יוצא לקראתו, ואומר אליו, רוץ דבר אל הנהר הזאת, אמר, פרזות אשר ירושלים, מרוב אדם ובהמה בתוכה. ואני אהיה לנו מהשם חומת יש סביב ולכבוד יהיה בתוכה. זאת אומרת, אין חומה. ירושלים תהיה מתפתחת, כל הזמן מתרחבת, מתרחבת.
היום אנחנו הגענו לנשיא שלא היה בהיסטוריה היהודית אף פעם, ואפילו לא חלמנו על זה. שירושלים היום, חז"ל אומרים שירושלים תתפשט על כל ארץ ישראל. אבל זה עדיין, הגענו עדיין, זה כבר דבר גדול מאוד, מה שקרה היום. ירושלים הגיע לממדים, ברוך השם, ממדים כאלה. כשאני אומר לאנשים, הם לא מאמינים לי, שירושלים גדולה בשטח מוניציפלי יותר מ-50% מאשר פריז. פריז זה 80,000 וירושלים זה 126,000 קילומטרים מרובעים בשטח מוניציפלי. פה יש את הישיבות, פה יש את הזקנים, פה יש את החתונות, פה יש את הזקנים, כל הדברים שהנביאים דיברו על אחרית הימים, אתה כבר יכול לראות את זה די ברור. לכן אנחנו, אני רוצה להסביר ככה, ליישב את השאלה. קודם דיברנו שיש מבנה, אבל למרות שהשטח הוא קדוש ואפשר להפעיל קורבנות, אנחנו מחפשים את המבנה, והראיה המבנה זה המשכן, שמשכן היה מבנה בקרקע, משטח. עכשיו נדבר על ירושלים. מדוע האבלים מתאבלים על ירושלים? הגמרא אומרת, כל המתאבל על ירושלים, והפסוק גם כן אומר שגולי בבל נשבעו עם משכחך ירושלים, לא אמרו עם משכחך ארץ ישראל, לא אמרו עם משכחך בית המקדש, אמרו עם משכחך ירושלים. למה? ירושלים של מטה מכוונת מול ירושלים של מעלה. זאת אומרת, ירושלים לבדה זה עניין גדול. מהו העניין של ירושלים? הגמרא אומרת במסכת תמיד, כתוב כך, שקולות המקדש היו מגיעים עד יריחו. כמה וכמה דברים שלי בית המקדש הגיעו עד יריחו. שואל הרייבד, למה יריחו? אם יריחו זה רדיוס? לא. רק יריחו, זה לא רדיוס. זה מקום מוגדר מאוד, יריחו. לא מקום אחר. למה? אומר ככה, זה המקום הראשון בארץ ישראל שנכבש. וכמו ראשית הדגן בתרומה, זה היה המקום הראשון שכבשו, התקדש בארץ ישראל. אחר כך אני מדבר עליו, יריחו באמת התקדש המקום הראשון. זה צריך לשים לב לזה, אני עדיין לא יודע ברור מדוע זה יריחו. יריחו זה מקום מעניין מאוד בשבילי. מה ששמתי היום באוטובוס, חשבתי הרבה על יריחו היום. מה זה יריחו? יריחו, לפי הארכיאולוגיה, זה מהערים הכי עתיקות בעולם, עוד לפני ירושלים. אותו עיר. יותר מירושלים? עוד יותר מירושלים. זאת אומרת ככה, בירושלים יש את היסודות של הבריאה כולה, אבן השתייה ועפר שדמר שאני לא אגיד להם. אבל יריחו, בתור עיר, הם אמרו שזה מהעיר, הם מהערים הכי עתיקות בעולם. ככה ארכיאולוגיה סבורה. זה מקום מחמש שאתה מתאים שלו. ככה מסורים שזה המקום הכי העתיקים ביותר. שם גם קרה הנס הגדול של החומה שנבנה, ועדיין רואים את החומות האלה. כן, יש בור, נכון? לא בור, אלא חפירות שרואים את החומה רואים שהחומה נפלה, חומה פנימית, חומה חיצונית, ואחד, חוץ אחד פנימה. שקוע, כמו שקוראים שם את הנס. וכתוב שגוג, המעניין הוא שגוג, כתוב משה רבינו ראה את בקעת יריחו. אומרים חז"ל שהבנו שגוג נופל בבקעת יריחו, זאת אומרת סוף ההיסטוריה זה גם יריחו. תחילת ההיסטוריה, כיבוש ארץ ישראל מתחיל שם, וגוג נופל שם. בעתיד הוא ייפול שם. שבעתיד ייפול שם. זאת אומרת, ההיסטוריה התחילה שם ונגמרת שם. ירושלים לא מייצר את הזקנים והזקנות, לומר לנו אלא אתמול, למה צריך את הילדים וילדות לומר את המחר. וירושלים באמת זו העיר היחידה בעולם, אני חושב, שגרים עדיין בבתים מלפני 2,500 שנה, 2,000 שנה. וגם כל רגע אתה רואה את החצץ. עוד יותר מעניין שפה בירושלים אתה חייב להשאיר בתים, כשאתה מכיר בית ישן כדי לבנות בית חדש, אתה משאיר חלק מהישן כדי לעבוד, אתה בונה על הישן את החדש, אתה לא מוחק את הישן. יש חוק, כנראה חוק בירושלים, שאתה צריך להשאיר את חלק מהישן, כאילו, את האתמול והמחר שנפגשים ביחד. הבתים הישנים, אתה לא הורס אותם לגמרי, אתה משאיר חלק ובונה עליהם את החדש. תראה את הישן ואת החדש ביחד, עיר הנצח. גם המקדש זה ככה, זה התחלת ההיסטוריה מתחיל במקדש, אבן השתייה, בסוף ההיסטוריה, שכל הגויים יבואו לבית המקדש, חתיב לבוא. וגם כן, כאילו, הנצח, זאת אומרת,
נגיד, המקום לירושלים, כתוב והנצר זה ירושלים. אני לא אומר את זה בסדר ברכות, והנצר זה ירושלים. ירושלים הרי עלם את הנצר, את האתמול והמחר. זה נקודה אחת. עכשיו בוא נראה כמה נקודות חשובות. ארץ ישראל מסמלת לנו את ארץ התורה. כתוב וזהב הארץ היו טוב, אין תורה כתורת ארץ ישראל. אמרה גם אומרת שמי שבא מחוץ לארץ, לארץ ישראל, אם הוא רוכש את הארץ בעצמו, שהוא בא לארץ, אם הוא בחוץ לארץ הוא שווה חצי מחכמי ישראל. חכם בבבל הוא רק חצי מחכם בארץ ישראל. ואם הוא עולה לארץ אז הוא נהיה כפליים מחכם של ארץ ישראל. למה? כי חכם של ארץ ישראל קיבל את זה מתנה, אבל מי שבא מחוץ לארץ הוא רכש את זה בכוחות עצמו, אז זה שווה כפליים. ככה גם אומרים בכתובות, מי שבא מחוץ לארץ הוא כפליים. זאת אומרת, התורה, הגמרא אומרת, אווירה דארץ ישראל מחכים. עצם המציאות של ארץ ישראל נותנת, היום מרכז העולם התורני זה בארץ. עוד יותר ירושלים, כתוב שמלך בירושלים, שלמה היה מלך בירושלים, אומר עשיר החוכמה, במדרשים בערכה, מספרים הרבה מאוד על חוכמת בני ירושלים, שבני ירושלים היו נחשבים חכמים יותר. מישהו אמר לי שבצבא היה ירושלמי, כיבדו אותו עצם הדבר שהוא ירושלמי, אחרים הסתכלו עליו באיזשהו כבוד מסוים, רספקט, הוא ירושלמי, הוא ירושלמי. אני רואה שיש לזה השפעה, אני לא מכיר את זה מספיק כדי להגיד שזה נכון. כך הוא סיפר לי, אחד התלמידים בישיבה, פעל תשובה אחד שאמר לי שבצבא נתנו לו כבוד יותר על עצם הדבר שהוא ירושלמי. בבית המקדש, שם יוצא חוכמה, כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. נותרת אז ירושלים, זה למעשה יוצא עם כך, זה הכוונה. ירושלים מסמלת לנו גם שיא של ארץ ישראל, כי יריחו, אנחנו אומרים, אומר הרי ואת אמה, כשאתה דומה לגושת ירושלים, בגלל שהיא התחלה. ולגושה של אדמה לגושת ירושלים, כיוון שדמה לגושת ירושלים, אבל מה כתוב שם, איזה קולות שומעים? שומעים את קולות המקדש, לא קולות ירושלים, קולות המקדש לא. כמו שהיה מעניין. פתיחת השרים במקדש היה נשמעת שם, הכותרת הייתה מגיעה, פשטת, הכל מהמקדש. בירושלים אנחנו אומרים, שימו לב לתפילה שאנחנו מתפללים. ואבינו לציון ירחה, לציון ירחה ורינה. בירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. ככה אנחנו רואים בתפילת המועדים, קוראים לירושלים בית המקדש. למה? ירושלים באמת חלק מבית המקדש, קורבנות מסוימים, קודשים קלים, עיקורים, עשר שני, שנחלים מקדושת המקדש, נחלים בירושלים, שבירושלים נקראת מחנה ישראל של בית המקדש, זה חלק מבית המקדש. יוצא כך שירושלים יש לה שלושה מעלות, יש לה איזו מעלה עצמית, ירושלים של מעלה, וכתוב גם חבל, יש לי סרט, אבל עכשיו אני לא אראה לכם אותו פה, או הייתי מראה לכם את התמונה. כשמצלמים את ירושלים בחללי, אז הערים של ירושלים יוצרים שבע ביה, י' כ' ו' כ', ערים, כשאתה מצלם את זה יבוא למעלה. והיחזקאל אומר שיקראו לירושלים לעתיד לעבור, השם שמה, אתה יודע איך הוא נמצא בירושלים. השם שמה, זה השם של ירושלים יהיה, השם שמה. וזה מעניין שהחללית מצלמת את ירושלים, ערי ירושלים יוצרים את השבע ביה. אז ירושלים זאת אומרת, למה אנחנו לא מתאמנים על ירושלים? כי זה כולל את המקדש, כולל את ארץ ישראל. וכך זה כבר מיישב לי קצת את הטור. הטור מדבר בעיקר על בית המקדש. למה? כי אנחנו רואים שירושלים, העיקר ירושלים הוא בית המקדש. ואם עיקר ירושלים, הבאתי לכם את מה שהפסוק אומר לקורש, אומר לירושלים תיבנה ולמקדש תיבסד. אם שהמקדש בירושלים וגם כן הצהרת קורש הייתה תבנו את בית המקדש אשר בירושלים, אלוקים אשר בירושלים, את הבית של אלוקים אשר בירושלים. אז יש לנו כאן כבר קצת הסבר. אנחנו בוכים על המבנה, אשר עד למרות שהשטח יש לנו,
אנחנו מתאבלים על ירושלים, שירושלים היא למעשה כוללת בתוכה את כל שלושת הקדושות המיוחדות של ארץ ישראל, ארץ ישראל של עצמה, ירושלים בתור ירושלים, וזה חלק מבית המקדש. אז לכן אפשר לומר שכל המתאבל על ירושלים רואה בשמחתה, זה כולל את כל שלושת הדברים ביחד. זה דבר נוסף. עכשיו אני רוצה רק לעשות קצת חשבונות. איך בונים את הקדושה? ארץ ישראל נקראת מאחדת את האומה. בחוץ לארץ היינו הרבה יותר מפולגים, היה הרבה יותר מחלוקות. כתוב. מה? תחת לחץ גויים, היהודים מתייחדים. לא בדיוק ככה. ובלי לחץ. לא, לא. אתה לא יודע כמה היה פילוגים בתוך הריבויות בחוץ לארץ. הגון מבינה של בית סוהר, הרבלתניה של בית סוהר, הרבלתוסטיות האלה של בית סוהר. אנשים מושלטים היו, נשיבו על גדולי עולם ועלילות דם. זה לא מפליט. בגלל עלילות דם? עלילות דם, זאת אומרת, שקרים. אבל הבנתן ישב בבית סוהר, וגם מבין ישב בבית סוהר, וכל זה אנשים ש... מה גם מבין יכולים לעשות, ישב כל היום למד בחדר שלו. שום דבר לא יכול לעשות מדי רחוק. התוספות יום טוב, כמעט הרגו אותו. היה צריך להיות שם פה. עם פרוטקציה גדולה היה להציל אותו. וזה היה לילות של יהודים, אני לא מדבר על אמר אמיר אוטנבו, שהגוי תפס אותו כדי להציל שוחד, בפדיון שיהודים ישלמו. אני מדבר על יהודים של שינו. כתוב בתורה, דוד המלך אמר, ואתה אומר את זה כל שבת, ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. אומר הזוהר הקדוש, ולא יקרי גוי אחד, אלא בגבה, אלא בתוך ארץ ישראל, אנחנו נקיים עליך. ירושלים כתוב, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה על הירדיו שמחברת את עם ישראל. בית המקדש, כתוב עליו תל תלפיות, עדיין בית המקדש גם כן מחבר אותנו, אנחנו מתפללים כולנו מול בית המקדש. אם אתה בירושלים אתה צריך לכוון את עצמך מול בית המקדש, בחוץ לארץ אתה מכוון את עצמך מול ארץ ישראל, ארץ ישראל מול ירושלים, ירושלים מול המקדש. זה נקרא תל תלפיות, תל שכל הפיות פנות אליו, כיוון שכולם פונים לכיוון ירושלים. תל תלפיות, ירושלים זה, והמקדש זה מאחד, מחבר את עם ישראל. על ידי זה נבנה המקדש. שנאת חינם, פרסה אותו. אותיות ירושלים זה אלף שלם. מה? אותיות של ירושלים, יוד יוד וב זה אלף. שלם. למטה? שיש שלמות, שלמות של העל. אם מחלקים את האותיות ירושלים, יוד יוד וב, זה על. כן. שלם, האותיות נשארות, על שלם. כן, יש חבל ריש גם, את עושה מריש. לא, זה... זה חבל ריש. הכל פדים, תודה, תודה. וזהו, אנחנו... יש לנו אחדות. גם המשכן היה צריך להיות ככה, כתוב. היסוד של המשכן היה אדנים. מה יחזיק את המשכן היום? אדנים הכסף. וזה היה בשותפות. כל אחד נתן מחצית השקל. גם את השטח של המקדש, אם אתם יודעים, קנו מהאבנה היבוסי, כל אחד מהשבטים נתן 50 שקל. כן, אבל השטח היבוסי לא לקח את זה מהאבנה היבוסי. קנה את זה מהאבנה. כל השטח הוא לא היה פרטי? לא. כל העיר הוא לא היה פרטי? הוא כבש את העיר, כמו שהיום יש לך ערבים עם שטחים פרטיים שלהם, הוא לא לקח מהם את השטח הפרטי שלו. הוא קנה את זה ממנו. אז
הוא כבש את... מדינה מסוימת, הוא כבש את מדינה אחרת, נגיד, פולניה כובשת את אוקראינה. אבל יש שם שטחים פרטיים. זה לא... השלטון הכללי כן, בתור מדינה, אבל בעלות נשארת, לפי החוק היום, ודאי ככה. אתה כובש שטח, הבעלות הפרטית נשארת של האנשים הפרטיים. אני לא יודע איך זה קרה, למה בזמנם זה קרה ככה, אבל ככה זה קרה. שלמרות שדוד כבש את כל השטח, הוא השאיר את זה בתור בעלות פרטית של הרבנה. מי קנה דוד המלך? דוד המלך קנה את הר הבית מהרבנה היבוסי. כן, סוחר. בחלום, היה בחלום גם? לא, היה שם נבואה, שם היה מגיפה והמלאך הגיע לשם. וגם זה מלאך, זה מתי יש חטא, הוא עשה חטא? היה שם עם הספירה שהוא ספר את האנשים. זה שלוש דרכים, נכון? כן, אז הוא קנה את זה מרב נאיבוסי, בשותפות של כל השבטים. בכוונה. לא דוד לבד קנה את זה, הוא יכול היה לקנות את זה לבד. הוא ראשית כל רצה את זה מתנה, את הכל. דוד לא רצה, צריך לקנות את זה, צריך לקנות את זה, אז הוא קנה את זה בשותפות. עכשיו, מעניין מאוד גם כן, מלחמת העולם, ירושלים כתוב בישראל, אינני עשית, כתוב על ירושלים גם כן, וכנראה זה המידע שאנחנו נשים גם לנושא הזה. כתוב בישראל כך, פרק י"ב. הנה אנכי שם את ירושלים סף רעל לכל העמים סביב. וגם על יהודה יהיה למצור על ירושלים. והיה בימו אשים את ירושלים אבן מעמסה לכל העמים. כל עומסיה שרות ישרתו ונשאו עליה כל גויי הארץ. ביום ההוא, לא משה בקיקוסוס בתימון או בשגרון, זאת אומרת, סוף ההיסטוריה זה ירושלים. אני רגוג ובגוג. קשור לירושלים באופן מיוחד. אבל צריך לדעת שההיסטוריה היא... מה פירוש סוף ההיסטוריה? שהם יבואו לירושלים, נסדרו על ירושלים? זה נפנה משיח. גוג ומגוג זה סוף ההיסטוריה שאנו קראת לנו. משיח מסמל לנו את סוף ההיסטוריה העכשווית. תיקון העולם, מחטא אדם הראשון עד... לכן הוא השאיר אדם הראשון 70 שנה לדוד. למה הוא השאיר? הוא היה צריך לחיות 1,000 שנה ונתן 70 שנה לדוד. דוד לא היה צריך לבוא לעולם. נתן 70 שנה מחייו לדוד המלך. כי דוד המלך צריך לתקן את חטא אדם הראשון, זאת אומרת, דוד המלך נקרא אבי המשיח. סוף ההיסטוריה זה המשיח. ההיסטוריה של חטא אדם הראשון. אחרי זה היסטוריה חדשה, זה כבר עולם אחר. אנחנו מדברים על ההיסטוריה העכשווית. ההיסטוריה העכשווית זה ירושלים, התחיל מלחמה ראשונה בעולם בירושלים. קין והבל מריבים, והיה כאן קין. בשדה, ויהיו בלתה בשדה, ויאמר קין אל הבל, ושם אמר לו, הוא הרג אותו. למה? אומר המדרש, היו מריבים על בית המקדש. זה אומר בחלקי בני המקדש, זה אומר בחלקי בני המקדש. בית המקדש. אז כבר המריבה הראשונה היה בית המקדש. כשחזרנו לארץ, פעם שנייה, אנחנו, לא יודע איפה היה בפעם ראשונה, על ירושלים לא ידוע, אז כנראה לא, היה לנו רק משהו מיוחד עם דוד, דוד היה צריך לבוש את ירושלים, לפני כן אין את ירושלים. ירושלים עברה לידינו רק בזמן דוד. ארץ ישראל הייתה נכבשה, והיבוסים נשארו בירושלים עד ימי דוד, ורק דוד, רק דוד, רק דוד קיבל לידו את הר הבית. זה עוד פעם לא עלה אותנו. כשבאנו פעם שנייה, מה קורה? השומרונים רוצים להשתתף איתנו. לא לכם ולנו לבנות את הבית, אמר להם עזרה. הם רוצים לבנות איתנו את בית המקדש, בבל, דוחה אותנו. הם רצו לבנות איתנו את בית המקדש כדי להפריע לנו.
לכן הם שלחו אחר כך מכתב לחשברוש ולכל מיני מלכים בפרס שמנעו את בניין הבית 18 שנה. הבית נתקע. תחילת הבית. עד שבנו אותו מחדש עבור 18 שנים. עוד פעם, מי היום מעכב אותנו את בניין המקדש? עוד לא הגיע הזמן כנראה. אבק. הרבים שותים על המקדש. מעניין מאוד מה שכתוב. אני לא יודע להסביר את המדרש, כתוב ככה. וואף, את מי הוא מועץ? את הערבי, את המוסלמי. את העולם המוסלמי כאילו? כן. כל פעם שאנחנו רוצים לעשות משהו מסביב לערבית, אפילו רק את הגשר, המעמוד רבי, לעשות את הגשר. הציסו את כל העולם המוסלמי. שמעתי שהם הורסים שם, הם הורסים... הם הורסים כל הזמן שלו. ממציאים ארכיאולוגיה. כתוב, וזה המפלה שלהם. זה המפלה שלהם. כתוב במדרש ככה. כתוב פעמיים, על פני כל אחיו שכן. פעם אחת כתוב, על פני כל אחיו נפל. אומר המדרש ככה. עד שלא פשט ידו בבית המקדש, שכן. כשהגע בבית המקדש, יפול. זה יהיה אסון שלו. משהו בסדר, בבית המקדש. כתוב בסוף חיי שרה. אלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אלה שפוטו ומשפוטיו. כתוב ככה, ואלה בני ישמעאל, לשפטם אותו, שני חיי ישמעאל, וישכנו מחבילת אשור. וישכנו, קודם כל, על פני כל אחיו נפל. אז המדרש אומר ככה, כל זמן שהם לא מגע בבית המקדש, אז הוא יכול להתקיים, וישכנו. כשהוא פגע בבית המקדש, נפל. אולי זו הכוונה על המצב שלנו היום, השבק, כשתואל שם. זה יהיה עצמם. מפלים שם אבן השתייה. פתאום אבן שתייה נכנס לחדשות. אף אחד לא שם לב בזה. מה קרה? לא יודע, אני לא יודע. הם עושים עבודות, או אבן השתייה. עכשיו. זה כבד מאוד. לא יכולים, אני חושב. זה אני אמרתי, ואני אומר שהם עושים עבודות על אבן שתייה. אבן שתייה תמיד היה שם. הבניינים שלהם, המוסק, זה היה לא על אבן שתייה. אבן שתייה היה בצד. ואנחנו אומרים ש... בתוך המסגד אומר, אבן השתייה בתוך מסגד אומר, בצד. יש, אם אתה יודע, איפה אבן שתייה. הרב, אני שמעתי שחסר חמישה שנים של אברהם אבינו, נכון? ונתן לו את דוד המלך. אבל זה יש... זה לא, אני לא מכיר את המדרש הזה. 70 שנה של אדם הראשון. כן, אני יודע על זה, אבל... או חמש שנים של אברהם אבינו. אני שמעתי. אני לא מכיר את זה. אני חושב, כתוב ברש"י. לא כתוב ברש"י. אני לא מכיר ברש"י. אז נזכור, המקדש נבנה הקרקע נקנית בשיתפות, האדנים של המשכן גם כן, כל אחד מחצית השקל, מדגישים מחצית השקל ולא שקל שלם, למה? כל אחד צריך לדעת שהוא רק חצי. בלי עבדות ושותפות ביחד אין אפשרות לבנות את המקדש, ולכן שנאת חינם גם הפרידה, היא הרסה את המקדש. צריך את העבדות. בלי עבדות, גם השפע, היום אנחנו יכולים פה לראות את זה בעדין, דבר נפלא. השפע יוצא מבית המקדש, זה נקרא שער השמיים. התפילות שלנו עולות יותר בית המקדש של השמיים. לכן יעקב אבינו אמר, זה שער השמיים. מה זה שער השמיים? השפע שיורד מהעולם עובר דרך בית המקדש. לכאורה, רק שפע תורני, ולכן ארץ ישראל זה מקום התורה, היום רואים את זה פה בעדין. ארץ ישראל מלא ישיבות ברוך השם. ירושלים עוד יותר. מקום המקדש כתוב כי מציון תצא תורה דבר השם ירושלים, שכתוב את זה מפורש על בית המקדש בישעיהו, שכשיבואו לעתיד לבוא אנשים לבקש את דבר השם, כתוב כי מציון תצא תורה דבר השם ירושלים. זאת אומרת שהמקדש, וגם כן אנחנו יודעים שם היה סנהדרין. התורה נקבעה כשהיו שאלות, הגמרא אומרת כשהיו שאלות. קמת ועלית אל המקום, הגמרא מסבירה שהסנהדרין, והם יושבים בלשכת הגזית, כי השפע יורד. רש"י לומד,
דרך המזבח, אני לא יודע מהדוע הרע שלו, משהו שקשור למזבח. אנחנו יודעים קשור קצת אחרת. אהרון, בבית ראשון, אהרון היה שפע של נבואה. הנבואה הייתה מגיעה מאהרון. בית שני, התורה שלו, הרבה זה מגיע דרך המנורה. הרעש משמע שהמזבח גם כן, לכן אומר שתשים דיינים אצל המזבח. שהבסדרים צריכים לשבת ליד המזבח, שהשפע הרוחני יורד דרך המזבח גם כן. זה כבר חידוש שאני לא יודע איפה לשים אותו. את הדברים האחרים זה כתוב כבר, גם מעלה מדבר על הארון, הנציב מדבר על המנורה. אנחנו רואים את זה ככה, זאת אומרת, התורה, זה גם ברור, ארץ ישראל שחייה בישיבות, בירושלים עוד יותר. בעיר עתיקה גם כן, אני לא יודע אם אתם מכירים את ההיסטוריה של עיר עתיקה, עיר עתיקה הייתה צריכה להיות עיר חילונית. כשכבשו את ירושלים, רצו לתת את זה לכל מיני אנשים. ומי שהיה דתי, רוצה לקנות, לא נתנו לו. את עיר עתיקה. סיפר לי חבר שלי, איך הוא, למה הוא זכה בדירה בעיר עתיקה? כי הוא היה גר בחיפה, בחיפה חי. חשבו שהוא... כשהוא בא לשם אחר כך, ראו אותו שהוא גר עם כיפה, נבלו, כבר היה מאוחר. חשבו שהוא בא מחיפה, אז היה צריך להיות... חיפה אדומה. זה הוא סיפר לי, לא מזמן היה, פגשתי אותו, זה סיפר לי שכך הוא זכה לעיר, כיוון שהוא היה גר בחיפה קודם. לא, חשבו שהוא לא דתי. זאת אומרת, אנחנו רואים שקדוש ברוך הוא הופך את הדברים האלה גם כן. אחד מהדברים המעניינים ביותר זה... איך שבני ירושלים השם, יש שכונה שאני תמיד, שיש לי זמן לחשוב, אני מתפעל ממנה, זה שכונת רמות. רמות הייתה צריכה להיות עיר חילונית לסגור את ירושלים החרדית, שלא תתפשט. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הכניס בראש של הארכיטקט לבנות שכונה מאוד מאוד מיוחדת, מה שקוראים לזה היום רמות פולין. היה כל כך מיוחד שאף חילוני לא רצה לגור שם, לא יודע מה לעשות עם זה. ואחרו איזה, לא הייתה להם ברירה, למכור את זה לדתיים. ותוך זמן קצר התחילו לקנות מסביב. כבר יש לך שכונה דתית, אז אתה יכול לקנות מהחילונים כבר מסביב. יש לך בית הכנסת, יש לך מקווה, יש לך לקנות כל מה שאתה צריך, אז אתה יכול לקנות כבר בפריפריה. וככה זה נהפך את כל רמות. גם אני גר בבניין 8 שנים. כשבאתי שם לא הייתה שום עגלה. היה רק כלבים בבעיה, כמעט רק כלבים היו בעניין שלי. עם צעירים היו כלבים. שני כלבים היו שם, 2 שנים כלב. היום אתה רואה בחדר המדרגות מלא עגלת ילדים. אני יודע שאני גר פה בשכונה דתית. אז אנחנו רואים את זה שקדוש ברוך הוא הופך את ירושלים באופן מיוחד. אז זה גם כן מלמד אותנו. את הנקודה הזאת. אני רוצה גם לדבר על השפע, לא רק על השפע התורני, השפע הזה שמי. ישראל היום מייצאת הרבה מאוד דברים, פטנטים. הקדוש ברוך הוא נותן לנו חוכמה מיוחדת בארץ ישראל. כל מיני המצאות בטכנולוגיה. מחשבים בעיקר היום, הטכנולוגיה העיקרית של העולם זה המחשב. איך אומר שלמה המלך? מקור חיים שכל בעליו. וכהנת, לא במשלי, סליחה, במשלי. מקור חיים שכל בעליו, שימו לב לאותיות. מקור זה מם, חיים זה חד, שכל זה שין, וזה בעליו, מחשב. היום זה... נכון. היום המחשב זה, היה, זה הבסיס של כל הציוויליזציה של ימינו. בלי מחשב אתה לא זז. כל דבר זה מחשב. ולשון שלך זה מחשב. מחשב קטן. אז ישראל היא מובילה בכל זה. זה סכנה מאוד. איזה פסוק? בפרק ט"ז. משלי ט"ז. מקור חיים שכל בעליו. מחשבים, פטנטים בירקות ופירות, ישראל מובילה בעולם. טפטפות של המים. כתוב בגמרא שארץ ישראל מקבלת את הגשם הראשון. זאת אומרת, מסבירים מה הכוונה, שפע רוחני שמוריד את הגשם לעולם, עובר דרך ארץ ישראל. איך נראה את זה בעיניים? אז כל הפטנטים של מים, כמעט כל הפטנטים של מים זה מישראל.
כדי שנראה את זה בעיניים, את השפע שיורד. אנחנו רואים את זה בכמה דברים. היום הכנרת שוקה, זאת אומרת, ירד מפלס של איזה שם ים הכנרת. אז מה אתה רוצה מזה? ושזה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הים. מצד אחד פוטנטי, מצד שני, מצד שני. אם היה שפע של מים טבעיים, אם היה שפע מים טבעיים, לא היו כל הפטנטים שישראל, ישראל מובילה היום במים בגלל זה. הגשם של ישראל מספיק, אם היינו אוספים את המים של ישראל, של הגשם, בדיוק מספיק לכל יום. לא אוספים. אז למה? הקדוש ברוך הוא לא רצה שנעשה, כי העולם צריך את הפטנטים שלנו. אם היינו אוספים את המים, ולא היינו אוספים את כל הפטנטים. אנחנו היום משתמשים במים ממוחזרים, ישראל מובילה במים ממוחזרים. ישראל מובילה עכשיו בהתפלת מים וכל מיני טפטפות, הפטנטים של טיפות מים כדי לחסוך את המים, זה בא מישראל, כל מיני מקומות מדבר. הקדוש ברוך הוא רוצה שנראה את זה בעיניים, וכתוב מאיפה זה יוצא הכל, מהמקדש. מציון בכלל יופי, שלמה המלך יכול היה לטוע כל המינים בעולם. למה שלמה המלך היה יכול לטוע כל המינים בעולם? כי מכאן יוצא כל המינים. חז"ל אומרים ככה, שלמה בחוכמתו ידע איפה הגידים של כל דבר, ידע את הגידים של ארץ חרובים ונטע חרובים, ידע את ארץ כוש, נטע שם פלפלים, כי מציון בכלל יופי, כל השפע שיורד לעולם בא דרך המקדש, ירושלים וארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא מראה לנו זה היום בעליל, שזה קורה ככה. אז זאת אומרת, אנחנו מדברים כאן, אנחנו חוזרים, עדיין את בית המקדש לא נמצא במקומו, אבל אף על פי כן, אנחנו רואים פה דברים ש... אני רוצה גם להסביר לכם את הגמרא שאני חושב שזה הפירוש הדבר, מה ש... דמאס רב עקיבא, כשהוא ראה את השועל יוצא מבית קודש הקודשים, על מה הוא ציפה לראות? הוא אמר, הקדוש ברוך הוא קשר את הנבואה של אוריה עם הנבואה של זכריה. אוריה אמר, ציון שדה תחרש. וזכריה אמר, עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים, ואיש משענתו בידו, וברחובות ירושלים ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. למה? שימו לב, מה זה זקנים וזקנות מסמל? את האתמול. מה זה ילדים וילדות מסמל? את המחר. אז זה מה שרבי עקיבא רצה לראות בירושלים, את הקשר בין האתמול למחר. כמו שהראיתי לכם, זה בולט מאוד לעין. כל מיני בניינים ישנים, לא הרסו אותם אלא בנו עליהם את החדש. לוקחים את החדש עם הישן ביחד, כדי להראות את הקשר של ירושלים לעיר הנצח. אכן בית המקדש זה גם היה יסוד העולם שבין השתייה, וגם הבניין העתיד ייבנה בית המעלה במקום הזה. זה מקשר את האתמול, ועכשיו נראה לכם שגם יריחו זה ככה. הראיתי לכם את יריחו, וזה מעניין מאוד שיריחו קשורה לבית המקדש. א', כל עוד בית המקדש נשמעו ביריחו. מה שגמרא אומרת, שביריחו נשמע קולות של שערי בית המקדש כשפתחו אותם, ועוד כל מיני כאשר... כן, ושמה... למה? מקום יפה, יריחו. המעמדות, לא, המעמדות, איפה היו המעמדות בירושלים וביריחו? חלק היו נמצאים ביריחו בירושלים, המעמדות של בית המקדש היה ביריחו. שוב פעם יריחו. מעמדות? מעמדות, האנשים שם מתפללים, יש משמרות של כהונה שיוצאים את העבודה, משמרות לביאה. יש גם מעמדות של, שמתפללים על הקורבנות שתתקבלנה מארם. חלק היה עומדים בירושלים וחלק ביריחו, שוב פעם יריחו בירושלים. לכן אני אומר שזה מעניין מאוד שמבחינה ארכיאולוגית ירושלים היא פחות עתיקה מיריחו. מבחינה הזאת, בגוג ומגוג צריך ליפול בבקעת יריחו. כשהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו את סוף את כל ההיסטוריה, הראה לו שההיסטוריה נגמרת ביריחו. אני חשבתי גם כן על זה קצת כשהיה הסכם עזה ויריחו תחילה, שזה מסמן שאנחנו מאוד קרובים לסוף ההיסטוריה. כי גם עזה וגם יריחו יש להם משמעות היסטורית. ההיסטוריה של יריחו זה דיברנו, היסטוריה של עזה, זאת אומרת, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לנו ששני המקומות ההתחלתיות, הגנרל אלנבי, איך נכנס לארץ, דרך עזה.
אז בגבעת עלי מנטור, שם היה אחד הקרבות הכי קשים של המלחמה של מלחמת העולם הראשונה. אבל זה מברית? מה? מברית. שם קיבלנו אחר כך את המנדט, דרך הכיבוש הזה. עזה היה הראשון, במקום הראשון שהרבי כבש, וקיבלנו מהם את המנדט, זה כאילו מרמז לנו את הדברים האלה, אבל אני לא יודע מה... כבש עזה ואחר כך התקדם לירושלים. כן, אחר כך, משם כבר אני חושב, היה יותר פתוחה לירושלים. אחר כך היו מלחמות עוד בצפון, לקח הרבה זמן לכבוש את הצפון הארץ. אבל אני מניח אחרי עזה הגיע לירושלים. אז זה גם כן ראיתי בזה את הנושא הזה. אז זאת אומרת ככה, כשאנחנו מתאבלים על החורבן הבית, זה למעשה כולל את כל ההיסטוריה. לכן, מה שהגמרא אומרת, כל המתאבל על ירושלים, ושאלנו, הטור אומר, שמתאבלים על בית המקדש, והגמרא אומרת, וגם שבועת הגולים הייתה עם השכחך ירושלים, כי ירושלים למעשה מסמלת לנו את כל ההיסטוריה הזאת. אבל בעיקר זה המקדש. בסופו של דבר יוצא שהמקדש, התורה באה מהמקדש, השפע ירד מהמקדש, המקדש מאחד אותנו. וגם כן אני אראה לכם עוד יותר את העניין של השפע שיורד במקדש המדהים. אתם לא מזמן היה לכם חג השבועות. למה קישטנו את בית המדרש עם כל מיני פרחים וכדומה? אתם זוכרים את העלייה רבה, באיזה עלייה רבה? בגלל שכשהשכינה ירדה על הר סיני, אז אפילו האדמה הצריכה, המדבר, הצמיח. לכן כתוב גם הצאן והבקר על ירוע מול הארון. במשכן מה היה? כששמו את המקל של אהרון, קראנו בשבוע לפני שבועיים, פרשת קורח, מקל פרח. כתוב במדרש, כששלמה המלך בנה את בית המקדש בביאר הזים מלבנון, הרגע שהרזים נקבעו בתוך בית המקדש, הם הפכו להיות עצים טריים. לא קרש, עץ. הפכו להיות עץ ולא קרש. ולא רק זרד הרזים, לא אפשר להבין יותר. כתוב יותר חריף. הגמרא ביום אומרת, כששלמה המלך עשה תכשיטים מזהב בצורה של עצים בבית המקדש, הם נתנו פירות, צמחו פירות. ראיתי. אני לא יודע איזה פירות הם הצמיחו, הם הצמיחו פירות של זהב, הם הצמיחו פירות של פירות רגילים, אני לא יודע מה. אבל על כל פנים, אנחנו רואים שהשפע של קדושה, קדושה מורידה שפע רוחני, וגם בזה תלוי העולם הגשמי. לכן כתוב, יום שלך בית המקדש, אין לך יום שאין כלל, אתה מעובד וכדומה. אם אנחנו רואים היום שפע גדול בארץ ישראל, זה גמר אומרת, אין לך כסף מגולה מזה. זאת אומרת, אנחנו חוזרים כבר קרוב מאוד, רק צריך להתפלל על בית המקדש שיחזור. אז יהיה כרגעו למשיח ימוד, לפי אחד המדרשים, משיח ימוד על גגו של בית המקדש ויקרא לנו. בית המקדש יבנה קודם, לא כמו הרמב"ם. הרמב"ם אומר שהמשיח יבנה את בית המקדש. יש מדרשים הפוכים גם. שהמשיח יבוא ויעלה על הגג של בית המקדש לקרוא לעם ישראל. בכל פנים, האבלות החורבן, אחד מהדברים הכי חשובים להבין היום, אם לכאורה יש כל כך הרבה טוב, אז איך אפשר להתאבד? קשה להתאבד, אם אתה רואה כבר את ירושלים, אני זוכר את ארץ ישראל כמדבר לפני 70 שנה, הכל היה שונה. אני רואה היום את הפריחה, אני אומר לכם שזה... אני רואה את הנבואה של רבי עקיבא, ואני שמח מאוד. ירושלים מלאה ילדים וילדות, זקנים וזקנות, וגם ארץ ישראל נותנת פירות, כשהייתי ילד לא היה לנו מה לאכול בארץ. היינו צריכים להביא את זה מחוץ לארץ, את האוכל, כל דבר היה מחוץ לארץ. חלה מחוץ לארץ, אבקת ביצים מחוץ לארץ, פירות וירקות מחוץ לארץ, הכל היה מחוץ לארץ, לא היה לנו כאילו. כשהדוד שלי היה שולח מאמריקה אוכל, בתוך האוכל היה גם תפוחי עץ. כשהגיע בחורף שמרנו את זה לחרוסת, כשהגיע בקיץ שמרנו את זה לתפוח ודבש. עד כדי כך היה חסר. ממש. אתה רואה היום את השפע ברוך השם בצורה נפלאה. אז על מה אנחנו בוכים? על זה אנחנו בוכים. למה? הגמרא אומרת, שלוש משמרות תביע הלילה, וכל משמר ומשמר שואג הקדוש ברוך הוא כארי. מה הגמרא מתכוון? לילה זה גלות. הגלות זה לא פגישה אחת. היו הרבה תחנות דרך בגלות. אם היינו מביאים את המשיח, אז זה הקדוש ברוך הוא בוכה. למה לא הביאו את המשיח באותם הזמנים שהיו מסוגלים? היה לנו כמה פעמים שמשיח יצא להגיע.
שיח היה צריך להגיע בתשנחת ולא הבינו אותו. בתשן כ"ח היה צריך לבוא אחרי מלחמת ששת הימים. מלחמת יום כיפור זה הכי מעניין. החיים הקדוש אומר שכשמשיח צריך להגיע, יבוא כוכב גדול מיוחד. במלחמת יום כיפור, האסטרונאוטים, האסטרונומים, ראו בטלסקופים הגדולים שעומד להגיע כוכב שביט פנטסטי, אמרו זה יהיה המורה של המאה. לא זכינו להתפורר בדרך. ממש מדהים. זה לא הזמן. הכוכב הזה שהאסטרונומים צפו אותו, שיגיע ועשו חשבון שהוא הולך לבוא מעל כדור הארץ, להתפורר בדרך. אבל החמצנו, על זה הבכי. דווקא בגלל שאנחנו רואים פה ככה בשפע. זאת אומרת שזה הגיע הזמן, אבל אנחנו, לכן מעניין מאוד מה שקייתה המלחמה הגדולה נגד הישיבות. כתוב בגמרא שבעקבות הזה משיך קטגוריה בתלמידי חכמים, וגם בשפת בסימנים של משיח, שהמלחמה עכשיו על הישיבות. מה שקייתה, מה שהתגלגל פתחינו, שימו לב מתי זה התחיל. ההפגנה הגדולה, 17 בתמוז. הנוחה בארץ על הזמן בתורתי. ההתמודדות עכשיו, בדיוק מה שקורה עכשיו, זה מזכיר לנו את הפסוק, על מה עבדה הארץ על הזמן בתורתי, בדיוק. אז לכן אנחנו מתאבלים על בית המקדש, בעיקר על בית המקדש, וזה כולל את ירושלים. לכן חזר אומרים, כל מתאבל ירושלים, כל מתאבל ירושלים.